אני זוכרת שב-11 בלילה יצאנו מהממ"ד, הכנו קפה, עוגת גבינה שהייתה במקרר שהכנתי לחג, וככה רגע נרגענו ממה שהלך פה. בסביבות 9:30 קיבלתי הודעה לפלאפון, אחד מהחברי כיתת כוננות הקליט לי הודעה, מיכאלה, את בבית? ועוד לפני שהספקתי בכלל לענות לו, הייתה דפיקה בדלת, הוא צעק לי, מיכאלה, זה ערן. פתחנו לו את הדלת, אני ובעלי, וישר אמר לי, אני מביא לך פצוע. אז השכבתי אותו על הרצפה, במטבח, והתחלנו ככה, הוא היה מלא בחול ודם וכל מיני, אז התחלתי ככה קצת לשטוף אותו, ראיתי שהוא פגוע בידיים. אז התחלתי לחבוש אותו, לעשות איזה שהם חבישות לחץ שלא ידמם. הילתרתי מתחבושות אלסטיות שהיו לי. התיישבתי לידו מתחת לשולחן. כל הזמן כדורים שרקו מסביב לבית. אז ככה לא רציתי לעזוב אותו. ובשביל להיות קצת יותר מוגנת, זה בית של קיבוץ, חלונות נמוכים יחסית. אז התיישבתי ככה מתחת לשולחן, ואז הגיעו שני חבר'ה של כיתת כוננות, איתן וניתאי, והם הביאו את אייל, הפצוע השני, גם מכיתת כוננות. פה הבנתי, איך שהוא נכנס, הבנתי שהסיפור הוא אחרת לגמרי, הוא בקושי עמד על הרגליים, הם הביאו אותו ככה, שניהם תמכו בו. הוא היה חיוור מאוד, ישר השכבתי אותו ליד עמיחי. כאב לו מאוד לשכב על הגב, סובבתי אותו על צד שמאל, ואז ראיתי באמת 3 פצעי ירייה בגב העליון. הוא בן אדם גדול, גבוה וכזה בריא, לא שמן, אבל מאוד מאוד כזה מסיבי, והיה מאוד קשה ככה להרים אותו, וככה ממש ניסינו, הוא גם היה מאוד מאוד כאוב, והיה לו קשה לנשום. איכשהו הצלחנו ככה לסגור את החבישות האלה, לעשות לו איזושהי חבישה שמה, על 3 הפתחים שהיו בגב. ואז הוא שכב ככה על הצד, הוא כל הזמן ביקש עוד כרית, כי היה לו מאוד קשה לנשום. הבאנו את כל הכריות מהספה, דחפנו לו ככה מתחת לראש. אני זוכרת שהוא היה מאוד מאוד צמא, הוא כל הזמן ביקש לשתות, נתנו לו קצת לשתות. למרות שבראש עובר לי שאני יודעת שהוא צריך להיכנס לניתוח, ואסור שהוא ישתה, אבל זה היה פשוט, לא יכולתי לסרב לו. זה גם היה אחרי כמה שעות של לחימה כבר שהם נלחמו, והיה ברור לי שזה גם עניין של סטרס, וגם עניין שהם נורא צמאים כבר, שניהם ככה היו מאוד צמאים. אחרי ששמנו לו חמצן אמרתי לו, אנחנו חייבים לפנות אותו. אין לי מה לעשות, ואם אנחנו לא נפנה אותו, מצבו רע, הוא כל הזמן ירק דם. וכל הזמן אמר, קשה לי לנשום, אני מחרחר. אין ברירה, אנחנו מפנים אותו פינוי עצמאי. ואז הוא פונה לבעלי ואומר לו, צביקי, האוטו שלך הכי קרוב, יאללה, לך תביא את האוטו, אני מחפה עליך, אני מזכירה כל הזמן יריות מסביב. אז בעלי בא אליי, נותן לי את הנשק האישי שלו, ואומר לי, תני את זה לאבא שלי שישמור עליכם. ואני אומרת לו, אתה בטוח שאתה נוסע? הוא אומר לי, כן. כאילו, יש משימה, מה זאת אומרת? אני המשכתי להתכתב כל הזמן עם זהבה ועם רעות שהם אנשים של הפצועים. בשלב מסוים זהבה הייתה מאוד חרדתית, מאוד מאוד, היה לה מאוד קשה. באיזשהו שלב היא אמרה לי, אני לא יכולה יותר, כתבתי לה, אנחנו באים אלייך. זה היה אחרי שצביקי כבר חזר. אמרתי לה, אנחנו באים אלייך. דפקנו בדלת, היא פתחה, אמרתי לה, קחי מה שאת צריכה, כל אחד מאיתנו לקח ילד ורצנו אליי חזרה הביתה. ובעצם הבאנו אותם אלינו לממ"ד להיות איתנו. בדיעבד זה היה על הבית שלנו, הם הצליחו, הכיתת כוננות, למנוע מהמחבלים להגיע לבתים. הבתים הראשונים זה הבתים של השניים שנפצעו, ומיד אחר כך הבית שלנו. כשהסתובבתי בבית בשביל להביא עוד חבישות ועוד דברים ועוד זה, והפצועים אצלי, אמרתי, אני עכשיו עושה מה שצריך, לא יקרה כלום. יהיה בסדר. כאילו מין, לא יודעת.